תראו, אני רוצה... יש... הוא רוצה קצת. קצת את הזמן. לא, אבל שסימני, זה מה שאומר, אני לא יודע. יש, אני צריך להתייחס ברצינות. תראו, יש, מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות. הבנתי, אתה צודק, מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות. זה אחד. יש, לא, תראה, לא מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות, אני צריך להתייחס לזה ברצינות. זה צריך, זה, תרשום ברשימה, אני צריך להתייחס ברצינות, שים בצד. יש, תראה, צריך להתייחס ברצינות, זה בקשה גדולה. צריך להתייחס ברצינות, צריך להתייחס יותר ברצינות. ברצינות, יותר. מה, חייב ברצינות, זה יותר. ויש אחד שאומר, מה, צריך להתייחס יותר ברצינות? זה קצת יותר ברצינות. להגיד, אני מעכשיו מתייחס ברצינות, לא, זה גדול. להגיד, אני מתייחס ברצינות, גם. להגיד, אני מתייחס יותר ברצינות, זה מעמיס עליהם. להגיד, אני צריך, משימה, קצת יותר ברצינות. כי זה צמצומים, כי זה צמצומים, זה קצת. אז זה לא אני רציני. הבנת את הצודק מעכשיו אני ברצינות. זה כאילו, זה רק צריך. צריך זה צמצום, יותר זה צמצום, וקצת יותר זה צמצום. כאילו, צמצם, זה מה שישאר. זה כמו שמישהו אומר לך, זה כמו שנגיד עכשיו אתה נגיד מדביק. אני חושב דווקא זה הפוך, זה לא צמצום. הסתייגות, הסתייגות. לא, התכוונתי הוא צמצם את ההיפוך. בסדר, אתמול נגיד לדוגמה שאתה נגיד מדביק סלע שלא ייפול משהו, אז זה נופל. אז מדברים איתך מה לעשות, אז אתה אומר אין בעיה, אתה צריך להוסיף קצת יותר דרך. קצת יותר. מה זה קצת יותר? אתה אומר לו תקדח חורים ותשים את חבר וזה. קצת יותר דבק, אתה שם, הסלע לא נופל. כאילו, תחזיק אותו עוד 20 שניות, זה נתפס. לא רציני. לא עושים, מציקה. מה אתה מבין? עכשיו. זה לגיטימי לגמרי שלא תתייחס לזה ברצינות בכלל. לגיטימי, הבנתי שאני לא רוצה את זה. מה שאתה רוצה? מה? הכל לגיטימי. אבל תראה את כל התמונה. אל תעשה משחק כפול. כאילו, אל תצפה לקבל יותר ממה שאתה נותן. כי אם תצפה לקבל יותר ממה שאתה נותן, תתאכזב. בדרך כלל. נכון, בלוטו יכול להיות מצב שתמלא אותו ב-20 שקלים ותקבל 20 מיליון. יכול להיות, קיבלת יותר ממה שנתת. אבל זה אחד ל... ובדרך כלל אתה מתאכזב. נכון? יפה, תצביר. אני קבל לי, כאילו, השיחה הזאת, ששאלת אותי, כאילו, למה אני כאילו מתייחס הכי הרבה, שאני עובד על אימא, שאני חושב את הכבלים. אוקיי. מאוד ברצינות. זה לא, בוא נעשה קצת יותר חזק. עכשיו בוא נעשה קצת יותר טוב. קצת יותר טוב מהטוב. בוא נוודא שאם אני בטוח שזה טוב, בוא נבדוק אם אפשר לעשות את זה קצת יותר טוב. קצת הרבה יותר טוב. כן. זה המקום היחידי, כאילו, שאני שם לב אליו. שבאמת שמה... מה יש שם? פיד הבטיחות, מה יש שם? כמו לא רוצה ליפול. שם החלות אחד אחרי איננו. איננו במקרה הטוב, במקרה הרע... הוא עובד עם סנפלינג. הוא עובד עם סנפלינג. עובד עם סנפלינג. במקרה הגרוע אתה נכן. עכשיו תקשיב משהו, רבי נחמן אמר פעם משהו מעניין. אמר להם, לתלמידים שלו, אתם מתפללים במסירות נפש, כי הוא אמר שצריך להתפלל במסירות נפש. התלמידים שלו היו צדיקים גדולים, מי היה התלמידים שלו? הרבנים הכי גדולים היו התלמידים של רבי נחמן. והם היו מתפללים וכל הברדק, כל הסיפור. ורבי נחמן אמר להם, אתם מתפללים במסירות נפש, כמו שאני משכתי את החבלים במסירות נפש. מה היה בסיפור? בסיפור רבי נחמן עשה בסירה. רבי נחמן, אתה שומע? רבי נחמן עשה... באונייה, בדרך לארץ ישראל. והוא עלה לספינה של ישמעאלים, של ערבים באותה תקופה. ואז הספינה שקעה או משהו כזה, ואז אמרו, עכשיו כל מי שבספינה צריך למשוך את החבל או לחתור בה, למשוך חבל או לחתור במשותים או משהו. אמרו, עכשיו כולם מושכים. עכשיו, אם רבי נחמן אומר, לא רוצה למשוך, זורקים אותו לים.
אז מה הוא עשה? הוא עשה שהוא מושך, אבל כאילו מושך, אתה כאילו מתאמץ, זה לא באמת מושך, זה כאילו לא מתאמץ. אז אמר להם, אתם מתאמצים, כמו שאני... אני עשיתי אגב במשיכת חבל, כל הקבוצה משמעה, אני עשיתי כאילו, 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 אז הוא אמר להם, אתם מתאמצים, כמו שאני התאמצתי למשוך את החבל, תבין, אותו דבר, מתאמצים, מתאמצים, זה נקרא מאמץ, זה כאילו, זה כמו מרחת, מרחת שכבה כזה, כאילו, נגעת, רפרפת. והוא אמר להם פעם, מה זה תפילה במסירות נפש? מה זה נקרא? הוא אומר, תדמיין שיש שערה בים. ומתחת יש קרישים, עם הפה פתוח. ואתה מלמעלה, תלוי על חוט שערה. היית ברצינות, היית, אם היית צועק, זה היה ברצינות, נכון? הוא אומר, ככה אתה צריך להיות רציני. הוא אומר, תחשוב שאתה נמצא על שערה, חוט בלב ים, אתה רוצה לדמיין את התהום, לדמיין את השערה, בחושך, בלילה, ואתה רואה את הקרישים למטה. למרות שאם היית רציני, בסדר, כמה שניות אני לא פה, מה יכול להיות? בסדר? אומר, אבל מבחינת רצינות, אומר, זה ברצינות שאתה באמת רוצה. כי הוא סיפר שהוא היה תלוי על החומה, היה איזה קטע שהם ברחו מהעיר, והוא עבר את החומה, כאילו הוא עבר מעל החומה, ואז פתאום הצד השני היה תהום, היה ים. אז הוא ממש ברצינות רצה לטפס לצד השני. זה כאילו לא היה, טוב, תראה מה זה משנה. זה היה כאילו, אם אני לא תופס את עצמי למעלה, אני איננו. כאילו, אין פה עוד אופציה. אתה מבין? מה אתה מבין? מה אתה מבין מה שאני... עכשיו, זה לגיטימי שלא תתייחס ברצינות. ואני ממליץ לך, אל תתייחס ברצינות. למה? כי אם תתייחס ברצינות, אתה מכניס את עצמך לבעיה עוד יותר גדולה. אז אתה כאילו אומר, באמת יש בעיה. למה שאני אתייחס ברצינות? הרי לא באמת יש בעיה בכלל. אתה מבין? זה, אבל אם אתה לא תתייחס ברצינות, אתה תישאר בקצת בעיה. כן, כן, קצת בעיה היא קצת בעיה. כאילו, אם אתה עכשיו תתחיל להתייחס ברצינות למה שאני מדבר, אתה בעצם תהיה בבעיה יותר חמורה. יש לך יותר חיסרון. יש לך יותר חיסרון. זאת אומרת, אני לא סתם רוצה להגיע לאחדות. אני באמת רוצה להגיע לאחדות. לאן אני משקר את עצמי עוד יותר, אני באמת חושב שאפשר להגיע לאחדות, אני באמת חושב שיש אחדות. אבל מצד שני, אתה לא הולך עם זה עד הסוף, אז תפסיק, אל תתייחס לזה בכלל ברצינות. לא, מה, אי אפשר בכלל להתייחס לזה, אז אתה מתייחס ברצינות קצת. אז אתה לא פה ולא פה. אתה איפה שאתה נמצא עכשיו, גם פה וגם פה. מה הבנת? אני לא יודע, מבחינתי אל תלך לשום מקום עד הסוף, רק תבין את מצבך. מה אתה אומר? יש שם עצמי, כאילו, שאלה פנימית, אמיתית. למה אני לוקח דברים ברצינות באמת? לא רק פה. למה אתה לוקח? למה אני לא לוקח דברים, כאילו... בסיבה פשוטה, כי אתה לא מייחס למשמעות. כי אתה לא חושב שהם ייתנו לך עושר, או כי אתה לא חושב שאתה זקוק להם. אתה צריך לדבר על רק שירות הלוי על חבל, רק זה... לא, אולי אני מתחיל על משנה. מי שיש לו שכל, גם אם הוא תלוי על חבל, הוא לא לחוץ מזה. מה יכול להיות? גם ככה. ותעזור קודם. אמרתי, אתה לוקח ברצינות רק שאלה בסנפינג, אז אולי אתה צריך להיות פה עכשיו בסנפינג. לא, זה לא משנה, גם אז הוא יהיה ברצינות יותר משהו אחר. כשבן אדם מחפש ברצינות, אז מה שחשוב לו, זה מה שבאמת חשוב לו. שאם אומרים לו, או שאתה מבין, או סובל, הוא אומר, אני רוצה לסבול ולהבין. זאת אומרת, מוכן לסבול את כל הסבל שאתה רוצה בעולם לנצח, לא רק למות, מוכן לסבול לנצח, העיקר תן לי פעם אחת ולתמיד להבין מה קורה איתי. לא משנה לי מה יהיה אחר כך, או מה יהיה לפני, לא משנה לי כלום. מוכן לסבול לנצח אם בסוף אני אדע שאני מבין. זה נקרא שאתה מתייחס ברצינות, שאולי אני מבין. אתה אומר, אפילו מוכן לסבול לנצח, תמורת האופציה שאולי אני אבין. אתה באמת רוצה את זה. או הפוך, כמו בגישה הזאת שלא מעניין אותי. לא, אפשר לעשות אותו דבר. לא משנה, אותו דבר. ברצינות זה ברצינות. עכשיו אתה מקבל את מה שאתה נותן. למה? למה זה קרה? כי המציאות, מה שאתה לא יודע, זה שאתה אלוהים. אתה מקבל כאלוהים בדיוק את מה שאתה רוצה. זה הכל. הסיבה שאתה מקבל את מה שאתה נותן, זה בגלל שבמה שאתה נותן, אתה בעצם מראה מה אתה באמת רוצה. ומאחר שאתה אלוהים, ואתה מחליט מה יקרה לך,
אז אם אתה ברצינות תרצה להרגיש טוב, אז אתה ברצינות תרגיש טוב. אם אתה אומר, אני מאוד רוצה להרגיש טוב, אבל מה זה משנה? זאת אומרת, אני לא באמת רוצה. אני מבחינתי, תשאיר את זה איך שזה. ואז מה שאירים לך את זה איך שזה. מה אתה מבין? אתה צריך לקראת החיים ברצינות. לא, זה מה שאתה מבין לעצמך, ממני לא הבנת את זה, כאיזה מילה אתה הוספת? לא. איזה מילה אתה הוספת? צריך, אני לא אומר שאתה צריך, אני מסביר את חוקי המשחק. זה חוקי המשחק, זכותך להפר אותם, לעבור על התקנות ולצלות בכלא, זכותך. אבל זה חוקי המשחק. אתה לא צריך, יש לך בחירה, כמו שאין לך, אבל אתה לא צריך. אבל זה גם הרצון, זה כאילו... אני לא אמרתי שהוא צריך, אני טוען שאתה לא צריך לעשות משהו. אם אתה צריך, זה, אתה יודע מה אתה צריך? צריך להכיר את חוקי המשחק. צריך להכיר את החוקים שלפיהם המנגנון הזה פועל. זה, אם משהו צריך, זה את זה. כל השאר צריך, לא צריך מה זה משנה. אם הבנת את זה, הסתדר. אתה לא הבנת, לא הסתדר לא בכל מקרה. אמרתי שצריך לרצות, אבל כאילו הרצון הוא גם... לא, להבין, הוא צריך להבין. כדי, בוא נסתייג, כדי שיהיה לך טוב, כדי שיהיה לך הכל שווה, אתה צריך להבין עד הסוף את חוקי המשחק. לא, נראה לי, נראה לי. זהו, כדי, וזה גם מסתייגות, זה צריך כדי. נראה לי מה שאורן התכוונה, זה שהרצון... ולכן, אנחנו עכשיו נסיים לדבר איתך, כי מה הוא פשוט?